טוב, אז חברים, יש לי כאן 3 חבילות שהן סבבה ונפתח אותן ביחד. כי למה לא? תראו. וחבילה ראשונה. טוץ. חלוץ, צרפתי, אייקון. 92. וואי, חשבתי לרגע זה אמבפה. אוקיי, רייס. סבבה. יש מישהו מעניין בחבילה? לא. אוקיי, חבילה שנייה. יש לנו כאן, אני לא זוכר איך קוראים לזה, אני חושב שיפט שייטר או משהו כזה. 93, ובואו נראה. פליז לא אודיגארד או מישהו שיש לי, פליז. אוליסה, יש לי. וחבילה האחרונה. בואו נראה. טוטי. חלוץ. איזה. זה מדנמרק. ובואו נראה. לא, מה זה? וואי, איזה חבילה. יש פה הרבה צבעים. אם אתם רוצים שאני אעשה חבילה האחרונה, שימו לייק. שמתם לייק? טוב, אני שנייה חוזר. אז חזרתי אליכם ועשיתי 2 חבילות, כי למה לא? חבילה ראשונה. עוד פעם, שייטר. בלם, בלגי, לוקקו. יש לי אותו, אבל סבבה. לוקקו וגבי, יש לי 2. נו באמת. אוקיי, וחבילה האחרונה עכשיו באמת. טוץ. למה אין לי פוטיז? בא לי עמל, רונלדו, מסי, 99, משהו. ניקו וויליאמס. טוב, אז זה היה הסרטון שלנו. נתראה בסרטון הבא. ביי. קיבלתי איכשהו פלא.